הבאים לכולם, לאלה שבאו מקרוב ומרחוק, ותודה על המעמד שבהגעה לכנס החשוב של צדק חברתי במדינה היהודית, הכנס הראשון של בית המדרש מרחב של ממזרח שמש. אני מבקש להזמין את מר אלי ברקת, מנכ״ל ממזרח שמש וסמנכ״ל כל ישראל חברים, לברך את הכנס ולפתוח אותו. בבקשה, מר אלי ברקת. בוקר טוב, שמח מאוד להיות כאן עוד בדרך, שראיתי פרצופים מוכרים. נתחיל ממשהו של דוד המלך. דוד המלך אומר, אלו בתורה ואלו במעשים טובים, אבל אני בצדק אחזה פניך. יש תורה ויש מעשים טובים ויש צדק, ואלה שלושה מפתחות שבו כביכול אפשר לראות את הפנים של הקדוש ברוך. ודוד המלך בוחר בצדק. מה ההפרש בין שלושת הדברים האלה? דעתי צריך להיות משהו בהחלט מאורגן ומשולב. אי אפשר תורה בלי צדק, אי אפשר מעשים טובים בלי תורה, הכל מעורבב. בכל זאת, מה מאפיין צדק? או מה מייחד צדק? דבר ראשון, צדק זה מעשה ציבורי, בהקשר שלנו מעשה מדינתי. זה לא משהו שרק יחיד עושה. מעשה שאנחנו כציבור עושים. הדבר השני שמאפיין צדק, שהוא לא נתון לתחושות הלב. זה חובה. משהו מגיע לי. זה לא אם בן אדם רוצה אז הוא עושה, הוא לא רוצה הוא לא עושה. חובה. והדבר השלישי, שפעולה של צדק היא חותרת לפתור את הבעיה מהיסוד. היא לא רק רוצה לסייע למי שצריך את העזרה, היא מעוניינת לעשות מהלך שיפתור את הבעיה מהיסוד. אנחנו רואים שבמורשת היהודית צדקה מאוד קרובה לנושא הזה של צדק. צדקה, יש פה גם מעשה של יחיד, אבל ברור, יש פה מעשה של קהילה. זה לא מעשה וולונטרי, כופים על הצדקה. ומי שקורא את שמונה מעלות של הרמב״ם, אכן המעלה הכי גבוהה, זה פעולה שתנסה לפתור את יחסי התלות עם העני. אז היום הכנס הוא צדק חברתי במדינה היהודית, וברוך השם, אחרי 2000 שנה, פחות או יותר, יש לנו מדינה יהודית, וראוי שנחשוב, כשמדברים על צביון יהודי למדינת ישראל, איזה ערכים של צדק יש בתורה, במוסר, בהלכה, שראוי שמדינת ישראל תצבע בצביון הזה. כשאומרים מדינה יהודית, בהקשר של צדק, איך נראית המדינה הזאת? הפעולה הזאת של כל ישראל חברים במזרח שמש, בתוכה, בעולם הרבני, היא פעולה ארוכת שנים. היא לא רק הכנס הזה. חשוב לנו מאוד שרב מתפקד כרב כשהוא יראה את סט הכלים שיש לו, את הפעולות שחשוב שהוא יפעל בהן. הנושא של צדק יהיה רכיב מאוד מרכזי בתפיסת העולם שלו. אחד התרגילים יש כאן בוגרים של תוכנית הרבנים, שאני מראה את הסרט של הסרט זה על מפוטרת מפעל טקסטיל דימונה, ורואים שם הפגנה, ואז אני שואל את הרבנים, מה חסר בתמונה? אז יש כל מי מה חסר, אבל חסר הרב שלהם, חסר הרב של העובדים האלה שמפוטרים או שמתנאים שאינם ראויים. איפה הוא בצרה שלהם? בכל צרתם לא צר. הקדוש ברוך הוא בצר. ואיפה אתה? בצר של הקהילה שלך. כשיש בעיות של צדק חברתי, זה נושא מרכזי שבו הרב צריך להיות שם. אנחנו מקווים שהתוכנית הזאת של מרחב, הפעולה רבת השנים בנושא הזאת עם רבנים, אכן תוביל לדורות של הנהגה שהתפיסה של צדק היא חלק מרכזי בתפיסת העולם שלו. אני רוצה להודות לרב שמעון ביטון, שהיה מארגני הכנס, ולרב שורקי והרב זנו, שכרגע אני לא רואה אותו, שמנהלים
שלום עליכם, את תוכנית מרחב כבר הרבה שנים. ברכה והצלחה. תודה. תודה.